קפה ראשון עם ניר ברנד, בכל יום ראשון, 10:30 בבוקר. עשר וחצי בול, בוקר טוב גבירותיי ורבותיי מכל הארץ, גם ברמת ישי. מה שלומכם הבוקר? איך ישנתם בסוף השבוע? אילו מין דברים קרו לכם? והאם הצבע הכתום הזה לא מסמם מדי? בסדר? טוב מאוד לראות שאתם כאן. באמת, תודה רבה מקרב לב. תגידו, מה גורם לאדם לרצות לכתוב מנגינות? אפילו בלי הליווי שלהם, המנגינות. ממש כמו, כמו פעם. ואני לא מדבר על לקחת גיטרה ולעשות יא, עם כל הכבוד. אלא ממש לכתוב מנגינה בעת, בעיפרון, או אחר כך לעלות את זה אל מחשב. מה? ומה גורם לזה להיות יפה? יפה זה שאלה של טעם, ועל זה לא מתווכחים. אני מסכים איתכם. אבל פתאום לגלות אדם שעבר זה מכבר את גיל 20, והוא יודע לכתוב מנגינות יפהפיות, והוא יודע להביא אותן להיות מוקלטות ומצולמות, והוא לא גר פה במרכז תל אביב, או הוא לא חלק מהבוהמה כרגע, אלא הוא חלק מהסדרה שאנחנו עושים כבר כמה זמן, ארץ ישראל הבאמת יפה. היום תכירו אדם כזה, ואני חושב ש... ולו בשביל אדם כזה קיימת התוכנית, כדי לפתוח רחב, רחב, רחב את ה... את הצוהר ואת הלב, ולהכניס פנימה יופי, אסתטי, מכובד, שיש בו מנגינות כאמור, שיש בו מילים נהדרות, וגם ביצועים נפלאים, קאמריים, קול ופסנתר, קול וגיטרה, אקורדיון, כל זה בזמן הקרוב שלנו. בוקר טוב לך, ישי קנול. בוקר טוב. ברוך הבא אלינו. ברוך, ברוך המקבל. איך זה שאנשים לא יודעים עליך? אתה כותב נפלא, איך זה שלא יודעים? לא יודעים עליי, וגם לא יודעים על אחרים שכותבים כמוני, כי המוזיקה הזאת היא לא מוזיקה פופולרית, היא לא מכוונת לקהל שמאזין רק למוזיקה פופולרית, אז לא מכירים. אבל באמצעות הרשתות... אני רוצה טיפה לקרב את המיקרופון אליך. דבר אליו כאילו האוזן של הצופים והצופות הנהדרים שלנו. דבר. אז אפילו ל... ל... אם הייתי מאוד מאוד רוצה לכתוב מוזיקה כזאת, אז כבר הדגמתי שאני יכול לכתוב, לא מוזיקה כזאת, מוזיקה פופולרית, אני יכול לכתוב בערך 3 שירים בדקה. שלושה בדקה? 3 בדקה. אדוני קופץ גבוה הבוקר. אם זה יהיה, אם יהיה לי טקסט, זה כן. ייקח שיר אחד בדקה. ברצינות? כן. ככה? זה לא חוכמה. אל תנשומה, קוראים לזה אצלנו לא, בתימנית. כי, פה כי זה לא, בתימנית. אין צורך, אין צורך להתאמץ כשאתה כותב מוזיקה פשוטה. הכי קשה לכתוב פשוט. קשה לכתוב פשוט ואסתטי, אבל לכתוב פשוט ולא אסתטי, זה ממש לא קשה. תראה, כדי שהצופים והצופות שלנו יבינו במה מדובר, ומדוע אני בונה פה כאלה מגדלים, הם לא באוויר, הם לגמרי ככה. בוא נשמע, אחד השירים שלך שנשמיע פעם, אתה באמת, הם מצולמים נהדר, גם פה יש אסתטיקה, זה 3:14, ונשמיע אותן במלואן, ונקרא השיר הזה, תמיד יהיה עוד זמן. אוקיי, המילים של רפי וייכרט, שהיה פה לפני כמה שבועות, הוא גם יהיה בתוכנית, ואנה שפיץ שרה פה, ועדי רנט הנהדר מגן בפסנתר, אני רוצה לקרוא את המילים של זה, בסדר? כי המילים גם מופיעות במהלך הוידאו, אבל כותב יפה רפי וייכרט המקסים, תמיד יהיה עוד זמן לרוץ על שפת הים, לנשום את מלח הגלים, לפני שהשרירים קלים, תמיד יהיה עוד זמן. תמיד יהיה עוד זמן, לתור אחר רחוב קטן, שם נשארת את קצרה לבד, מאז ידעת מהו פחד. תמיד יהיה עוד זמן, וכולי, אתם כבר תראו לתוך התוכנית. טוב שאתה פה, ישי קנול, עשית דרך ארוכה עם ורדה רעייתך מרמת ישי, וקודם אתה תספר לנו אחר כך איפה נולדת ואיזה מקום עזבתם, אך בגיל 50, אבל כאמור, תמיד יהיה עוד זמן. הנה. לרוץ על שפת הים
אמרתי לכם או לא אמרתי לכם? חכו. יש עוד מאיפה שהטוב הזה בא. ישי קנול, איפה הייתם עד גיל 50? היינו בקיבוץ רמת יוחנן, אני אפילו נולדתי בקיבוץ הזה, וחייתי בו באהבה, אפשר להגיד, כמעט כל השנים. יש לי זיכרונות טובים. עשית תפקידים בכירים שם, מזכיר הקיבוץ? נכון, עשיתי תפקידים בכירים, ויותר מאוחר גם עבדתי בפלרם, החברה הבינלאומית גדולה, ועשיתי שם פיתוח חשוב. אני יכולתי להתפרנס מדברים אחרים, כי מהמוזיקה הזאת... אל תתחיל. דבר עם שלמה ארצי, תגיד לי, ממוזיקה אי אפשר לי להתפרנס. לא, לא. דבר עם סטני סנדרסון, תגיד לי, ממוזיקה אי אפשר להתפרנס. כן, אבל לא מהמוזיקה שלי. אוקיי, התחלנו בקרחצן, ימשיך כבודו. כן. מה גורם לאדם וזוגתו נקום יום אחד ולהגיד, אוקיי, we had enough? זה היה מאוד אקראי, אני קיבלתי פרס ראש הממשלה לקומפוזיטורים, שזה שנת בטלה בעצם. באיזו שנה? ב-95, את הפרס קיבלתי ב-95 ויצאנו ב-96, כי ורדה בלאב הכי עובדת משרד החינוך. ב-95 זה היה יצחק רבין עוד. כן. וואו. וורדה אמרת עובדת משרד החינוך? היא עובדת, היא עבדה באותו הזמן בסמינרים, וזאת אומרת ההכנסות שלה היו מובטחות שלי לשנה אחת. ואחר כך עשינו חשבון שאולי כדאי למשוך את זה, וחשבנו שלא נמות ברעב, אז משכנו, ואחר כך ראינו שבעצם זה די בסדר, ואז משכנו עוד קצת. בקיבוץ? לא, לא, לא. יצאתם? יצאנו, כבר לא חזרנו. לא, זה לא הגענו. 95, אתם יוצאים מרמת יוחנן? 96. כן. כן. יוצאים מרמת יוחנן לאן? יצאנו לטבעון, והיינו שם את כל השנה הראשונה, והייתה שם איזו הזדמנות, והיינו שם וזה, ואני כתבתי שם רביעיית מיתרים. איך זה קשור לנושא? זה קשור לנושא, כי אתה יודע, אתה מקבל פרס ראש הממשלה, אתה צריך לכתוב משהו. אתה כאילו יכול לשבת, ממש צריך להראות תוצרים, או שמספיק שלך תהנה כל הכבוד? לא, אני כבר אמרתי שזה שנת בטלה. מה זה בטלה? אבל ניסיתי בכל זאת לכתוב רביעיית מיתרים. כתבתי רביעיית מיתרים, אני חושב טובה מאוד, היא לא בוצעה אף פעם. ונו כן, כמה רביעיות מיתרים מבצעים? לא כותבים הרבה ומבצעים עוד פחות. לדעתי רביעיית מיתרים זה הפורמט הכי אומנותי שיכול להיות. יותר מליד, יותר משיר אומנותי. נכון, הוא מאוד נקי. יש מחויבות גדולה מאוד לדורמי. כן. מה זה מחויבות? ראיתי את זה כשהתכוננתי לשיחה איתך. מה זה מחויבות לדורמי? כשאתה מוריד את האפקטים של המוזיקה, נגיד אפילו תזמור, כן. אפילו תזמור יפה. כן. ואתה עובר מדרגה אחת משלב התווים לשלב הצלילים, זה הדורמי. רגע, זה כל מה שנשאר. תמשיך לדבר, ואני רוצה לכוון את המיקרופון עוד יותר אליך. וגם את שלי, הופה! בו כן. זמנית. כן, בבקשה. אז אתם באזור שם של רמת יוחנן, קריית טבעון, ואחר כך אתם מוצאים את ביתכם ברמת ישי. כן, אחר כך כשהחלטנו לעזוב, זה אחרי 3 שנים, החלטנו פורמלית לעזוב את הקיבוץ, אז קנינו בית ברמת ישי. יצאתם באמת כמו בלדה לעוזב קיבוץ, עם גלוריתו המתנפנפת? בערך, כן, עם רבע בית קטן. כבר לא היה שיוך עדיין, נכון? לא היה שיוך, גם היום עוד אין ברוב המשקים שיוך, אבל יצאנו עם מה שתקנון הקיבוץ מאפשר, לא נתנו לנו פחות, נתנו לנו מה שהגיע, אבל זה מעט מאוד. גם הפנסיות... סתם שאלה חברתית, אפרופו, אתה יודע, פריפריה, חברות, ישראל לישונה שנייה. באותו אזור שיש בו את רמת יוחנן, יש בו את קריית טבעון, יש בו את תמרת, ויש בו את נהלל. וקריית עתה. וקריית עתה. הכי קרובה. יש גם מגדל העמק. מגדל קצת יותר רחוק, נכון? לא רחוק מרמת ישי. הכל קרוב. ממש, אתה גולש למטה, צומת נהלל והגעת. הכל קרוב. למה לא גרת מגדל העמק, למשל? זה עבר במוחכם, איכשהו סתם מעניין אותי, כי אני מכיר היטב את מגדל העמק, עבדתי שם הרבה פעמים. להגיד לך שאני יודע למה לא עברנו למגדל העמק, זה כאילו שהיינו עוברים נגיד לטבעון, ולא הייתי יודע להסביר למה לטבעון.
אבל לא הייתה איזה מניעה או רתיעה מהדימוי. לא, שום דבר. הדבר החשוב, לי הדבר החשוב ביותר זה נוחיות. נוחיות או נוחות? כי נוחיות מגיל מסוים נהיה נורא חשוב במיוחד לגברים. אצלי כבר... פעם או פעמיים באמצע הלילה. אצלי חשוב גם זה וגם זה. והסיפור הולך ונהיה יותר ויותר מעניין. אני רוצה שנשמע עוד שיר שלך. Blue Days. תספר לי על השיר הזה. Blue Days זה השיר הכי אישי שלי. אוקיי. כיוון שהוא נכתב... להזמנתי, הטקסט נכתב להזמנתי. מי זאת דיטי רונן? דיטי רונן זה משוררת, היא כבר ידועה מאוד, היא כותבת הרבה שנים. מכילה. היא פעילה, הייתה פעילה בהרבה מאוד ארגונים, גם של משרד התרבות וגם באוניברסיטאות, אבל בעיקר היא משוררת נהדרת. שנקרא את המילים של זה, ותכף תגיד לי למה זה נכתב בשבילך. כן. אתה יכול... איזושהי חוויה אישית שלך, או... זה סיפור אישי שלי, אני יכול לספר... אז בוא נקרא את זה, ותכף תשחיל את עצמך פנימה. כן. ימים כחולים. למה זה נקרא Blue Days? זה קודם היה Blue Days, ואחר כך ימים כחולים? לא, ככה אני קורא באנגלית, וככה אני קורא בעברית. אוקיי. מן החלון המואר, ברחוב הפיקוסים, אותי הדמדומים, נמשכה נעימה. עד אליו נמשכה ויפתה. מפיחה בו ימים כחולים. נמשכה, לא רק כן. נמשכה. כן, לא, נמשכה. גם נמשכה. נמשכה. עד אליו נמשכה ויפתע. מפיחה בו ימים כחולים, רחוקים, אקורדים עמוקים של בית. אתה סימנת פה, ותכף נגיע לזה. הגדלת, הבלטת את האותיות של מה שאני קורא המגנט. זאת אומרת, הרגע זה שהשיר הזה קרה לך. אמר, בוא, תלחין אותי, תלחין אותי. מיסטר סטוקובסקי. לא במקרה הזה, אבל במקרה אחרים, כן. למה הגדלת פה את האותיות של עד אליו נמשכה ויפתה, מפיחה בו ימים כחולים רחוקים. אחר כך זה הקטנת את הפונט. אקורדים עמוקים של בית. אני אמשיך רגע עוד בית. מאז אותו קסם, הוא בורא חלונות מוארים ברחובות פיקוס, אותי דמדומים, מושך מהם, לא נמשך אליו, מושך מהם באופן אקטיבי, נעימה, כחולה, רחוקה, אקורדים עמוקים של בית. ומי ששומע פה איזשהו הומאז' לתקופה הכחולה, בג'אז. לא רק לתקופה, אבל בכלל, הבלוז, שעוד היום מבצעים אותו בביצועים מאוד משוכללים, ומי לא עשה בלוז? לא אני. אני. כן. אבל מבחינתי זה לא, לא, הבלוז, הבלו מייצג את הג'אז. למה? כי באופן מילולי זה מה שאתה יודע, היום כשאתה מעלה משהו לאינטרנט, שואלים אותך באיזה, זה אתה אומר, ג'אז ובלוז, זה נותנים לך לבחור בין שני הדברים האלה. זה, ומזה באים גם הימים הכחולים. והסיפור הוא סיפור שלי ממש. אני כתבתי בגיל מאוד צעיר מנגינה, וחשבתי שהיא מנגינה מצוינת. אז מיד, בתור מנגינה הראשונה, נסעתי לתל אביב כדי לחפש זמרת מפורסמת מאוד באותו הזמן. מי? גם, אני לא רוצה להגיד. תגיד שמות, בלי שמות, אני מפסיק את התחבית. חווה אלברשטיין. אוקיי. בסדר? מספיק מפורסמת. כן. וכמובן, לא ידעתי איפה היא גרה, אבל אמרו לי שהיא בכיכר מלכי ישראל שם מסביב באיזה מקום. אז נסעתי כדי לחפש אותה בין המאות ואלפי דירות וזה, אז אתה יכול לתאר לעצמך. תרצה לאחת כבר נחסכה לך, כי בעיריית תל אביב היא לא גרה. לא, אז, אבל שלוש צלעות היו, כן. ומספר קומות, כן. והרבה דירות, אז כן. אחרי בערך ארבע שעות, והלכתי דלת דלת. ארבע שעות? וואו, ארבע שעות, הלכתי דלת טוב, דלת. טוב, אתה כותב שיר בדקה, מה זה בשבילך? שלוש צלעות של כיכר... זה, ואז ירדתי בחזרה לרחוב, לא מיואש, כן? לא אז לא. מצאת אותה? לא. אוקיי. ואז ירדתי לרחוב, והתיישבתי לי על ספסל, באחת משדרות הפיקוסים שם באזור, יש שם סדרות חי, כנראה. כן, ואני מאוד אוהב לשבת לבדי על ספסלים ברחובות פיקוסים. ממש אוהב. כבר ירד הערב. ושמעתי מאיזשהו חלון מואר, שמעתי מוזיקה, נתקע בי, שמעתי מוזיקה שאני כתבתי, שעוד לא כתבתי. אהה, יפה. שמעתי מוזיקה שלי. שכתבת שעוד לא כתבת. כתבתי מוזיקה שלי שעוד לא כתבתי. אהה. ברור לי שהיא שלי. ודמיינתי שמעבר לחלון יושב סשה ארגוב. בגלל זה אני, שעליו גדלתי. אתה לא ידע... שים אותי פה באיזו שנה אנחנו? אנחנו ב...
בשנות ה-70, באמצע שנות ה-70. זאת אומרת, סשה ארגוב עוד בחיים. כן, זה יכול להיות הוא, למרות שהוא גר ביהודה הלוי, אבל... כן, כן. לא, אני, זה הדמיון, ידעתי שזה דמיון, ידעתי שזה אקראי וזה, אבל המוזיקה הייתה שלי. אז את הסיפור הזה, ולא הלחנתי אותה אחר כך. מספיק, נוגנה וזהו. אז בכל אופן, שלחתי לדיטי, שכבר הלחנתי שיר שלה קודם, שלחתי לה את הסיפור הזה, ואמר, דיטי, תעשי לי מזה איזשהו שיר, זה יהיה שיר האישי היחידי שיש לי. והיא כתבה, לפי דעתי, שיר נהדר. אז נגיד ככה, אלה תדמור ריצי, אני אומר נכון את השם ריזי. שלה? ריזי. ריזי, כן. All right, מהסופרנו, זה שירה וביולה של נועם חיימוביץ' ויינשל. כן. והפסנתר של עומר ריזי, שהוא... בעלה. הוא בעלה. זה נקרא Blue Days, ימים כחולים, המילים של דיטי רונן, והלחן של אורחנו היום, ישי קנול. בואו תהנו מזה גם אתם. נעימה, כולה רחוקה.
ימים כחולים רחוקים של בית. ואם גם אתם מוקסמים מן היופי הזה בבוקר יום ראשון, כמעט 11 בבוקר, אתם במקום הנכון, אני שמח, כי לזה כיוונתי, כשהזמנתי את ישי כנול. אני חוזר עוד רגע אליך, האיש, לא המוזיקה. מלחמת יום כיפור, הוא הייתה דבר היום ונורא, כמובן. אבל אותך היא כנראה הצילה מקריירה שאולי יכולת לעשות אותה, של לימודי ארכיטקטורה, ואולי אחר כך להיות ארכיטקט. אולי. אבל אז אולי לא היית כותב, מנגינות. קשה לדעת, כי אני חושב עכשיו על מישהו אחר, לא מתוכי, אלא על מישהו אחר, שכותב מוזיקה כזאת בגיל כמעט 80, האם יכול היה להיות שהוא יוותר על זה בגיל 50 או בגיל 30? אני חושב על מישהו כזה, ואני אומר, אני לא יודע. לא בטוח. היום אני מרגיש, היום, זה כבר בערך 7 שנים שאני כותב מוזיקה קלה כזאת, כן? אז אני חושב שמוזיקה כזאת לא כותבים באקראי. מוזיקה כזאת יושבת בראש, חושפים אותה, מגלים אותה באמצעות האזנה עמוקה ורבה ומתמשכת, ולא בטוח שיכול היה להיות איזשהו תהליך אקראי שהיה מונע ממני לכתוב את המוזיקה הזאת. אני לא יודע. תסביר למה אתה מתכוון, כי אני מבין לגמרי, אבל על מנת שכל צופנו יבינו, אני אגדיר את זה כמרינדה, בסדר? זה ההבדל בין לזרוק חתיכת, לצורך העניין, בשר על המחבת או על הגריל, שזה טעים בפני עצמו, אבל זה. לבין להשרות אותו קודם הרבה זמן במרינדה, שהיא מלאה טעמים, שיש בה ביל אבנס, ויש בה מיילס דייביס, ויש בה ארגו, ויש בה מתיתיהו שלם, ויש בה התזמורים הנהדרים של גיל אבנס, לעבודה של מיילס דייביס, ויש בה את כל האיסורים שלו ושלך, ואז לצאת עם משהו מזוקק, כמו הדברים שאתה עושה. זאת אומרת, זה לא, כאילו, אוקיי, בא איך טוב מגינה אני כותב, אלא זה באמת, ולא דיברנו על כל ההשפעות, ההשראות הקלאסיות, והספקנו לפני התחיל להזכיר ככה, בחטף את טרבל, שאתה מאוד אוהב, את פרוקופייב ואת שופן, ואת מי עוד אמרנו? גם דליוס ווורלוק, שבמוזיקה שלו שומעים את הקרבה החברית שלהם. כן. מה זה המוזיקה שלהם? זה הדורמי שיש להם בראש. כן. לא פלא מה זה הדורמי הזה? שאלתי קודם ולא הצלחתי להבין. זה ה-DNA המוזיקלי? מה? אפשר, כשאתה מדבר על הדורמי בראש, כן. זה ה-DNA המוזיקלי, כן. שהוא בלי ספק, הוא קיים, ואין אפשרות להסביר איך זה נוצר באיזשהו תהליך אבולוציוני, מאז הג'ונגלים של ההומו סאפיינס. חכה, עוד לפני הג'ונגלים, תראה מה אני ניסיתי. אני שנים ניסיתי להקשיב למוזיקה בלי הצורך, בלי האוטומט של מוזיקאי לנתח אותה. כי גיליתי שכשאני מנתח אותה, אני מאבד מן ההנאה של ההאזנה אליה. ואני די מצליח בזה, לשמוע מוזיקה כמי שאינו מבין במוזיקה. ואצלך אמרתי, אני אתפוס אותו. אני אגיד לו, אתה רואה, זה מירבל, זה מארגוב וככה. ואני חייב להגיד באופן הוגן שלא הצלחתי. כי אתה מצליח להתפתל, זאת אומרת, להזכיר, אבל איך שאתה מזכיר את זה, אתה בורח משם ולא יכול להגיד, אתה רואה, פה תפסתי אותך כמו חיה עם, קופת בעיני המכונית. וזה לזכותך. ויש פה גם מישהו שלמד הרבה, שמע הרבה, יפנים, וגם כישרון. נכון, אני יודע... תאר לעצמך שהיית אומר, ממש לא נכון. לא, יש כל כך הרבה אנשים מוכשרים, גם אני מוכשר, ולא זאת הנקודה. צנוע, אמרנו? מה? לא, אני גם לא כל כך צנוע. יהללך זר. כן, אני גם לא כל כך צנוע, לא זאת הנקודה. הדור מי... כשאני מסתכל על מוזיקה של אחרים, זה הדורמי, זה מה כתוב בתווים, מה הוא כתב בתווים. איך שאתה שומע את זה בצורה הכי מזוקקת. אצלי הדורמי זה הצלים שבראש. אני קורא להם דורמי, כי אני לא יודע איך לקרוא להם. מה זה ארגז הכלים? מה זה דורמי? לא, לא, לא. כל מה שאני אומר לך,
כשאני אוהב את שופן, כן. את המזורקה הרביעית של שופן למשל, כן. אני אוהב אותה כי היא כבר בראש. וכשאני כאילו היא שלך, בכלל היא שלי, לא שלו. היא שלי, אני, זה רק נחשף, אומר, הנה, הגעתי למחוז חפצי. או כשאני שומע את, את ההרמוניה של האקורדים המוגדלים של רבל, אומר, וכשאני שומע את הביבאפ, אני שומע את אני קורא לזה הטונים. תגיד למאזיננו שלא נולדו בניו יורק, בברדלנד, מה זה ביבאפ? ביבאפ זה אחד הזרמים הכי משפיעים של מוזיקה, שדווקא בהרמוניה הם לא כל כך התעסקו, הם התעסקו יותר במקצבים מהירים ובצלילים זרים בתוך ולמה קראו לזה ביבאפ? כי ככה הם קראו לזה. הם קראו לזה כי זה היה בזה איזה אנרגיה. ביבאפ. כן. כן, ומזה נולד השם הזה, הביבאפ. אני על כל זה אתה גדל ברמת יוחנן? כן, זה הדבר הכי מפתיע, ומפה אני מבין שזה בראש. כי אם היו שמים אותי, נגיד, באיזשהו רובע הרלם, ואבא שלי היה לוקח אותי לקונצרטים של ג'אז בגיל 10. בקוטון קלאב בהרלם. כן, זה, אני שמעתי במועדונים האלה קצת ג'אז, אבל הייתי כבר מבוגר יותר. אז אפשר היה להגיד, כן. איך אגב קיבוצניק נוסע לבלות? לא, אנחנו, אני נסעתי פרס ראש הממשלה. לא, לא, לא. פלרם. הרבה קודם נסעתי לאיזה מחנה קיץ יהודי. הבנתי. לנגן על אקורדיון שאני לא יודע. וגם את השירים אני לא מכיר, כי ממציאים אותם בלוס אנג'לס וכל זה, כי מי שהיא, וזה היה אחרי מלחמת ששת הימים. אז אילו הייתי שם במקום הזה, וכמו כל הסיפורי רגילים שאבא לקח אותי ביד כדי שאני אשמע וזה, אז אפשר היה להגיד, הוא היה במועדונים. לא, אני לא הייתי במועדונים אז. אני את הג'אז שמעתי מרמלה וביירות בגיל 13. רדיו רמלה, תכף נגיע לזה. כן. לפני כן עוד שיר שלך עם שני מבצעים נהדרים. אחת מהם הייתה פה בתוכנית כמה פעמים, מיקה עיניו. הנהדרת היא גם אדם מקסים והיא גם שר הנהדר. שהצטרפה אליי רק בשירים האחרונים. בבקשה. והפסנתרן שאם הוא היה הבן של ביל אבנס, הבן הביולוגי, ממש לא הייתי מתפלא. אוקיי? הוא יכול היה להיות בן של הרבה. אבל בעיקר של ביל אבנס, והוא יראה את התוכנית הזו, ואנחנו שולחים לך הרבה, הרבה אהבה. אבי אדריאן, מיקה עיניו, אבי אדריאן, אז נקרא רגע המילים של ארלט מינצר, אתם כבר תראו את המילים בתוך כדי, לא נלאה אתכם, הנה זה. אחרית היום השמש הממד פנינו איש לדרכו שני זרים נעלמנו זה לזה ונזכור
שני זרים נעלמנו זה לזה אמרתי לכם. קח אותי רגע עוד לפני רדיו רמלה, לינה משותפת, שאתה דווקא לא יוצא נגדה. לא, רובנו לא יצאנו נגדה. למה? הרבה אנשים מתלוננו על נזקים נפשיים אחר כך. כן, אבל לא הרוב. מה? הרבה ולא הרוב. אוקיי. מה? לך זה עבד טוב? לי זה עבד מצוין. כן. וזה קשור גם למוזיקה באופן שבו אני יכולתי לשמוע, אני ועוד כמה ילדים שבנו רדיו גביש מעל המיטה, שזה קופסת דיקט עם איזה בורר תחנות וזה גביש ואנטנה על הגג, ראינו כמה, ואוזניות מעודפי הצבא הבריטי, שאבא שלי היה אומר זה מעודפי הצבא, ואני בטוח שהוא גנב, והיינו שומעים מוזיקה, והיה בורר תחנות שעברת כמובן כל ישראל, התוכנית התחנה היחידה בישראל, וגם רמלה, ועוד הרבה תחנות אחרות, אבל גם רמלה וברות, ושם פתאום חלפתי על ג'אז. אני אומר שמי שחולף על ג'אז בשנייה אחת מזהה שזה ג'אז. עכשיו, אני לא שמעתי לפני כן. ג'אז או ג'אז? ג'אז או ג'אז, לא חשוב. זה לא אותו דבר אגב. אל תתקיל אותי, אני חושב שהמאזינים שלך מבינים מה אני אומר. ואפילו הצופים. כן, הצופים והמאזינים. אז הלינה המשותפת, כן, אפשר לך את הפינה הזאת שלא להטריד אף אחד מגיד מבני הבית? זה לא הלינה המשותפת. מה? זה ברגע שהיא נוצרה אפשרות לעשות מין רדיו כזה, לא היו מכשירי רדיו בקיבוץ באותו הזמן, בטח לא טלוויזיות. אז שמעת, אני אומר, מי ששומע ג'אז בשנייה, מי שחולף על מוזיקה בשנייה אחת, מזהה שזה ג'אז, או שזה לא ג'אז. ואני זיהיתי על המקום, ומכך אני מסיק, אחרי הרבה מאוד שנים של מחשבות וחקירה, וגם לראות איך זה עובד במוזיקה וכו', שאתה נולד עם זה, ואלה הצלילים שבראש. טוב, בוא נעשה מני פינג פונג מהיר כזה, כמעט בלי לחשוב. תגיד לי בבקשה, מי שלושת הזמרים הישראלים הכי אהובים עליך? קשה לי להגיד. אני מת על... אוהב, לא מת, אוהב. כן, ריק יגאל, מירי מסיקה ואריק איינשטיין. וואלה, יפה. ריק יגאל, בטח במיוחד התקליט הראשון שלה עם מתי, נכון? הנה פתחתי חלון והמחזור הזה. גם, אבל לא ישר מצוין. אני הכרתי אותה עוד לפני שהיא שרה את מתי כספי. מירי מסיקה כמובן, היא זמרת טבעית לדעתי כשהיא מקליטה שיר באולפן, one take, הפעם הראשונה שעושה את זה, זהו, ואריק איינשטיין, מי אנחנו? כמובן, שלושה זמרים שאתה לא אוהב? אני כמעט לא אוהב אף אחד. אוקיי, אני אוהב... אז השישה שאתה לא אוהב. תראה, אני אוהב מאוד את הזמרים המזרחים. אלא, אמרנו, רשימה שאתה לא אוהב. כי הם טובים מאוד, הם זמרים טובים, יש להם קול, הם נולדים, זה משהו גם, הוא גנטי, הם שרים יוצא מן הכלל, רובם שרים יוצא מן הכלל, גם במוזיקליות פנומנלית. אני לא אוהב את המוזיקה שהם שרים, אבל אני גם לא אוהב מוזיקה אחרת. לא, אבל להגיד זמרים שאתה לא אוהב, לא רק מבחינת החומר, אלא מבחינת משהו... אני לא יכול לשמוע למשל את אביב גפן שר. למה? הוא שר נורא. באמת?
באמת? כן. תראה, אין... הוא מלחין מצוין, ומלחין שאילו היה קצת יותר רציני, הוא יכול היה להגיע להישגים מאוד משמעותיים, אתה יכול לשמוע משלושה, ארבעה, חמישה שירים שלו, לאן הוא יכול היה להשיג, אבל הוא גם חיית במה, והוא צריך את הבמה, והוא צריך להיות פופולרי, והוא צריך לעשות המון דברים, ועכשיו גם פרסמות, כל הדברים, אין לו זמן לשבת ולכתוב בתשומת לב מוזיקה טובה. מוזיקה טובה לא יוצאת ככה. אבל צריך לצאת בדקה. לא, זו הלא טובה. אוקיי. הלא טובה. אז אביב גפן, אתה אומר, בעיקר הפקת הקול שלו, או הדברים שהוא כותב? הסאונד שלו, אפשר לשמוע, הרי מוזיקה זה אקוסטיקה. הכל אקוסטיקה, נכון? זה גלי אוויר. כן. עכשיו, אנחנו כל הזמן רוצים שזה יהיה יפה, נכון? אנחנו אומרים על כל אמנות, אוי, הציור הזה נורא יפה, או הציור הזה לא יפה. גם מוזיקה. אז אם יש שם חליל נהדר, וגיטרה יוצאת מן הכלל... רגע, אתה אומנותי לי מדי כרגע. אמרנו, אביב גפן... אביב גפן שר באמת נורא והיום, אבל אני צריך לחשוב כדי לא להעליב את אלה שבכל אופן שרים קצת... למה תעליב? נו, מה שקורא לך? הם שרים בכל אופן קצת יותר טוב, וזה גם, אני גם לא יכול עכשיו לחלץ אותם, אבל תראה, לשמוע איך ששלום חנוך עכשיו שר, זה פשוט סקנדל. זאת אומרת, שלום חנוך המבוגר מאתגר אותך. לא שהוא, כשהוא היה צעיר... כן. הוא שר נהדר, נכון. הוא היה טנור, נכון. זה שר נהדר, בינתיים הוא עבר לרוק, התחיל לצרוח, הלך הכל, ועכשיו הוא שר לנו, והוא בעצם לא שר. עכשיו, זה נוגע להרבה מאוד אנשים, אני יודע שזה נוגע בהרבה מאוד אנשים, דווקא המאמץ והעיוותים וכל הדברים, זה נוגע בהרבה מאוד אנשים, זה חלק מהאקספרשן שלו, אני יודע. אבל אני, שאני מחפש אקוסטיקה, זה גורם לי לסבל. מה אתה מחפש? יופי, אסתטיקה, נכון? אני מחפש יופי. יופי. מחפש יופי. כל דבר, אני לא אקח זמר הכי פופולר, למשל, אם אביב גפן היה מתחנן לפניי, כן. לבוא ולבצע לי שיר, כן. שמבחינתי זה פרסום, זה נכון, זה כן. הכל, לא הייתי נותן לו. אתה רציני? כן. תשיגו לי את אביב גפן, בבקשה. אני אתגר אותך עם התפיסה הזאת. כן. אביב גפן אומר... ישי, אני מתחנן על ברכיים, אתה יודע, אבא שלי מן ההלל, אתה מרמת ישי, אנחנו שכנים. אבא שלו היה חניך שלי בקורס קצינים. אוקיי. אוקיי. אני מכיר אותו. והשלישי שקשה לך איתו, אמרת אביב, אמרת שלום, אמרת? יש כל כך הרבה, אני לא מצליח להוציא את זה עכשיו מהראש. אוקיי. ודיברנו קודם לפני התוכנית, ואמרת לי שיש דברים שהם מבחינתך סתם, סתמיים. אני אומר מיותרים, מיותרים. מה זה מיותרים? מיותרים זה שזה טריוויאלי. זה לא מעניין. אני אגיד לך מה שאמנות בעיניי צריכה להיות. היא צריכה להיות מעניינת, מסקרנת, מפתיעה ואיכותית. עכשיו, כל הדברים... מי קובע מה זה איכותית או מסקרנת? קודם כל, אני במוזיקה שלי, אני קובע. כל מאזין הוא בית משפט עליון. כן, אבל הנה, אתה בא ושומע בפעם הראשונה, אולי לפני כמה ימים, פעם הראשונה את השירים שלי, ואתה נחשף למשהו שאני עושה, ואתה לא יכול להגיד עליו שהוא סתמי. זאת אומרת שכבצחה יש איזו סקאלה. נכון. אצל כולנו יש סקאלה. עכשיו אני אומר, הסקאלה הזאת יותר מדויקת ויותר מפורטת, ככל שאנחנו שומעים יותר. ככל שאנחנו חשופים יותר. וגם ככל שאנחנו כותבים יותר. כי ההתנסות בכתיבה מחייבת אותך להקשיב, קודם כל לעצמך. זה עבודת פרח, להקשיב לעצמך. יש לך שם משהו בראש, לך תמצא אותו. ואתה רואה באחריות שלך להביא סטנדרט שהוא, אני לא אגיד גבוה נמוך, לא אשפוט את זה על סולם ורטיקלי, אלא על העובדה שאתה אומר, אני אביא את מה שלי נראה כאיכות, היום כבר אין מצעדי פזמונים כמעט, אבל אתה אומר, זה לא ירוץ מצד הפזמונים, אבל אני את שלי, אתה יודע, כמו טיפה של רוטב נוזל כמהין, אני אעשה את שלי. נכון, תראה, האינטרנט עזרה מאוד לאנשים כמוני, כי יש לי מאות אלפי אנשים ששמעו מוזיקה שלי. אבל אני לא מכיר אותם, רק חלק קטן הגיב ואמר לי משהו, הגיבו ואמרו מכל קצווי עולם. תכף אנחנו אולי נשמע משהו. נשמע משהו דווקא, יש פה שישייה של זמרים ששרה. כן. זה נקרא סמברנדה. כן. ספר לי משפט על זה ונרוץ לשמוע את זה. סמברנדה קשורים לג'אז ווקלי. כן. שהתחיל אצלי מההיילוז כן. בסוף שנות ה-50 ברדיו גביש ברמאללה. אוקיי. זה הסיפור. והקשר נוצר איתם, מפני שכשהייתי בוונקובר ב-82, הם חידשו, עשו ריאיון, וזו הפעם הראשונה
שמצאתי משהו שהם השאירו מאחריהם. מה עשית בוונקובר? הייתי שליח של הסוכנות. באתי לשם וחיכיתי כבר לחזור. וונקובר עיר יפהפייה, נכון? כן. סמברנדה, ואיך קוראים לשיר? שקיעה. שקיעה. כן, בעברית זה שקיעה. אופור דו סול. הם שרים בפורטוגז? הם שרים בפורטוגז. זה שיר שאני מצאתי במאגר שיש לי של שירים באנגלית, של תחילת המאה הקודמת. נתתי את זה לג'וקה, ג'וקה פרפיניאן. כן. נגן כלי הקשה, מוצא ברזילאי. כן, ששר, וזה עם אקורדיוניסט שהוא הכיר, מתברר בדיעבד, שהוא הכיר מסן פאולו, מהשנים האלה. בוא נרוץ לזה, כי הצופים שלנו כבר על קצה הכיסאות, ברצון לשמוע את זה, סמברנדה, בבקשה. Na beira do São Francisco, nas margens do grande rio, assisto a dança das águas, ondas correntes balançam, a alma carrega ânsia e traz vagas lembranças. De tempos antigos, o pôr do sol me chama, cai na maré que não baixou, traz imagens dos saudosos rostos e almas jubilosas. Aparece a cena, embarcam na cor. Ao encontro do rio mar e nos deixam a tristeza. Que beleza o pôr do sol que deitou pra descansar no acalanto da água doce no rosado do arrebol. Reflexo e o brilho de astro rei trazem beijos de boa noite e a paz do anoitecer. E a paz do anoitecer. תודה, תודה. תגיד, כל מי שרוצה וירצו, בוא נסגור את המוניטור רגע, אחרי התוכנית, לשמוע את השירים האלה ועוד רבים שלך שהוקלטו ככה מאוד מאוד יפה, איפה יכול לשמוע את זה? ביוטיוב? בכל הרשתות. כן. יכול לשמוע את זה באוטו, בספוטיפיי, ביוטיוב, בסאונד קלאוד, ואפילו בתחנת רדיו, בג'אנגו. אני דואג שזה יגיע להכי הרבה אנשים שאני יכול, וככה זה מגיע למאות אלפי אנשים. טוב, לפני השיר האחרון, שבו גם נגיד תודה לשדכן שלנו, אני מבקש אותך וגם את ורדה זוגתך שתעשה כל מאמץ בהצלחה שהשירים האלה יגיעו למבצעים שיכולים לקחת אותם קדימה מבחינה מסחרית. מסחרית זו מילה קצת צבועה, קצת לא טוב. הזמרות והזמרים שאני לוקח הם בטופ, הם פנטסטיים מבחינת יכולת השירה. אבל הייתי רוצה לשמוע אנשים כמו גידי גוב שר את זה, כמו נורית גלרון שר את זה. גידי גוב אני מוכן. תודה, תשיגו לי את גידי גוב בבקשה.
למרות שהוא חורק כבר נורא, אבל הוא כל כך מוזיקלי. הוא כל כך מוזיקלי. נכון, ויש עוד מלא זמרים נהדרים, נפלאים, שפשוט צריך להלביש עליהם זה יפה כמו חליפה, כי שם המקום של היצירה שלך. אז תבטיח לי שתעשה את זה. אני אעשה, בסדר, בסדר, אני אשתדל מאוד. אוקיי, לבדך, המילים של משורר צעיר מתחיל, כל עתידו לפניו, ויש לי הרגשה שאנחנו עוד נשמע עליו, נתן אלתרמן. השדכן שלנו הוא אקי להב, שהיה פה בתוכנית לפני כמה חודשים, יחד עם פרופסור זיווה שמיר, והוא אחיינו, אתה אמרת אחיינו הבכיר, נכון? שנתן אלתרמן, מי שראה את התוכנית, לא יוכל לשכוח אותו. הסיפורים על זה שהוא בא העירה, והדוד נתן לוקח אותו לקרקס, דמותו הגבוהה והאישון הכבד של הדוד נתן, או נתן בא לקיבוץ, נדמה לי ניר עמל. ניר דוד. תל עמל זה היה אז. לא, אז לא טעיתי בהרבה. ובלתי נשכר, והספר הנהדר של אקי שהוא השמיע פה, ואני אקרא את לבדך, אחר כך נשמע מי שר את זה פה, תכף אני אראה את זה. מיקה ואבי אדריאן. מיקה עינה ואבי אדריאן. אני אקרא או אתה תקרא? לא, אתה תקרא. לבדך, נכון? שוקייך תהילה ללוטשי המתכת. מרוץ גזרתך מפונק ומהיר. בך מסתכלים כוכבי הלכת, לך נוהמים דובי הציר. שדות שחברו ועצים נושאי שובל עמדו באורך הלבן. הלילה שחרחר מיונים על השובח מדליק. הלילה שחרחר מיונים על השובח מדליק לך. עצי דוב דבן. וכל מילה מיותרת. כמה אקי יכול היה להסביר למה זה שובח ולא שובח, וזה הסבר אינסופי נהדר. אתה עושה לי חשק, ואני מקווה שהוא יסכים לזה, לבוא הנה, לדון אך ורק בדברים האלה, לעשות ממש ניתוח לב פתוח, שיצליח לשירה של דודו. זה השיר היחידי, למרות שאני מחפש ומחפש, ואני כבר שנים חבר של, אנחנו באותו אזור. כן. והלאה אני מחפש, אני לא מוצא שירים נוספים להלחנה, אני בטח אמצא עוד אחד או שניים. אני מקווה שאלת אמרנו עוד יכתוב, ואז הוא יסחן בעיניך. בוא נשמע לבדך מיקה עינב, אבי אדריאן, ואז נחזור וניפרד. שיר האחרון שהלחנתי. הנה, בבקשה. שוקייך תהילה ללוטשי המתכת מרוץ גזרתך מפונק ומהיר בך מסתכלי say shove
וכל היופי הזה זמין לכם. ביוטיוב, נכון? מה צריך לכתוב אישי כנול? לכתוב בגוגל אישי כנול באנגלית. זה מגיע. הכל מגיע. זוכר מה הבטחת לי, נכון? כן. הבטחות צריך לקיים, או לא. אתה תעזור לי? כמיטב יכולתי. גם אני אעשה כמיטב יכולתי. לא, תשמע. ישי כנול, תודה רבה שפינית מזמנך, תודה רבה ורדה, ובאת אלינו מן ההר. מן העמק. מן העמק, ורק שתמשיך. אני כן, שמח שהכרנו. ככל שיהיה לי כוח. די, אמרת לך שהאיש הכי גדול שהיה פה בתוכנית, הכי בוגר יהיה עוד מעט, היה בן 103. אז אתה בנוער. גיי וייס. לא מכיר את גיא וייס. ישי כנול, תודה רבה לך. ולכן, גבירותיי ורבותיי, חשמל אותי. חשמל אותך, כן, אני אוהב אותך, חשמלת אותו. תודה רבה לכם, שבוע טוב, תודה על הצפייה, שימרו על עצמכם, כדי שנוכל להתראות פה גם ביום ראשון הבא, 10:30, בול, להתראות, שבוע טוב.